כיתה א', איך זה לעלות לכיתה א'? כיף. איך המורה שלך? איך קוראים לה? חלי. חלי? כן. חמודה? כן. מה אתם לומדים? אנחנו לומדים חשבון כישורי שפה. חשבון כישורי שפה? מוזיקה. יש לנו... שכחתי איך קוראים. ויש לנו זהב, ושכחתי. ותגיד, מי החברים שלך שם הכי טובים? עדי. עדי? כן. עדי, עדי השכנה שלך פה, שצמודה אליך? היא החברה הכי טובה שלך? כן. כן? ומי עוד? מי עוד חברים טובים? יובל ומתן. יובל ו? מתן. יובל ומתן, ואתה גם רואה את איתן? רק בהפסקות. בהפסקות אתה רואה אותו? ואתם, אתה רואה את החברים שלו? אתה קצת מסתובב איתם? לא. אנחנו בחצרות מופרדות. אחד של מהגימל עד ח', אחד של מאלף עד ב'. גימל עד ח' ואלף עד ב'. אז אתה, אז באיזה כיתה איתן עכשיו? גימל. גימל. ואתה הולך איתו ביחד לבית ספר? כן. כן? ואתה אוהב את זה שאתה הולך עם האח הגדול שלך לבית ספר? כן. זה גורם לך להרגיש גאווה? קצת. קצת? אתה מוגן? מרגיש מוגן? כן. כן? אם אתה צריך משהו, אתה קורא ישר לאח הגדול שלך? לא מסכים לנו לעלות לכיתה שלו, אבל... לא חושב שזה קרה. זה לא קרה? ומה יותר כיף? בית ספר או גן? אני חושב שבית ספר. בית ספר יותר כיף מגן? כן. ראיתי שהלכת לבית ספר עם חבילה של עטים על על הצוואר. כן? כן. כי מה, רצית לצייר? כן. רצית לצייר וציירת באמת? נתנו לך לצייר? בבית ספר נותנים לצייר? כן. כן? יפה. יש ועדת קישוט? מה זה אומר? לא יודעת, יש לפעמים ועדת קישוט, כאלה שמקשטים את הכיתה. אין לכם עדיין? אין לנו. אתה כבר יודע לקרוא אבל? כן. כן? מעניין לך? כן. ומתי אתה חוזר הביתה? באיזה שעה? אני לא יודע. ואתה חוזר ברגל? הוא חוזר באחת. אתה חוזר ברגל? כן. כן? ביחד עם איתן או בלעדיו? פעם... יש ימים שעם איתן, ביום שלישי עם יונתן. כן, יונתן מביא אותך? כן. וואו, איזה כיף עם האחים הגדולים. אני לא יודע. יש חוג שחמט? יש חוג שחמט? איזה חוג היית רוצה להיות השנה? איזה של הרובוטיקה, איך שלא קוראים? אני רוצה רובוטיקה. רובוטיקה? מכניקה. מכניקה? לא מכניקה, שכחתי איך קוראים לזה. רובוטיקה או מכניקה או משהו דומה לזה? כן. כן? אלקטרוניקה. רובוטיקה, אלקטרוניקה. רובוטיקה, אלקטרוניקה. ומה עוד? אני... הייתי רוצה גם להיות בקוסמות. קוסמות? גם להטוטנות. להטוטנות? יש כזה אבל... דבר? כן. כן? אני בחוג. יש, מה? אני בחוג להטוטנות. אתה בחוג להטוטנות? כן. וואו. בחוג להטוטנות? רובוטיקה. בונים ומתכנתים רובוטים. וב... של האדם הקדמון כזה? איך קוראים? ובאלקטרוניקה? ובאלקטרוניקה בונים כל מיני מנורות ופנסים, כל מיני דברים.